חובת אדם בעולמו, כל עוד הנשמה בקרבו, להשתדל להיות מוסיף. ארז הגיע הביתה בשישי בצהריים. הוא היה עסוק בהכנות לסיור בשכונת מוסררה ביום רביעי. חלק מהמטלות בקורס קצינים זה להדריך בשבוע חינוך. היינו יחד בשבת. בערב שבת ארז הלך לפגוש חברים שלו, ובשבת בבוקר אכלנו אצל סבא וסבתא שלו. נפרדנו על יד הדלת. התחבקנו, ואמרתי לו שאני אוהבת אותו, ושאני גאה בו, שעושה לי המון המון נחת. יצאתי לעבודה, וב-1:45 מי שנתנה לי טרמפ, אמרה לי שהיה פיגוע. בירושלים, בטיילת, בארמון הנציב. שמעתי שוב צליל של דפיקה בדלת. כשפתחתי את הדלת הם עמדו שם. 2 חיילות וחייל. הם היו נראים חד-ממדיים כאלה, כאילו הם עשויים מקרטון. והחיילת היא שאלה אותי אם אני קרן אורבך. וחשבתי לעצמי, היא לא מכירה אותי, אז אני יכולה גם לא להיות. כי היא לא מכירה אותי, אז זה לא משנה לה. והיא ביקשה רשות שנשב. ואנחנו הולכות לכיוון הספה, ואני אומרת לה, ואם נשב, אז הכל יהיה בסדר? לא צחקה. גם ארז לא צחק ממני באותו בוקר. נראה לי, היה לי יום לא משהו. ישבנו על הספה, והיא אמרה לי, בנך ארז נהרג בפיגוע שהיה היום, בטיילת, בארמון הנציב. אני לא אם שכולה, אני אם שכולה אהבה. זה מה שאני. זאת האם שנולדה ממני, שהילד שנולד לי נלקח. כולי אהבה. לקח לי זמן למצוא את הנהר של האהבה המסתורית הזאת, אבל אני לומדת אותו. אני לומדת לזרום איתו, להתנגד לו לפעמים ולשמור על עצמי בתוכו. אני בונה לי חיים לצד הנהר. לומדת ליהנות ממנו וגם להתרחק ממנו כשאני צריכה. מתי לטבול בו כל כולי ומתי אני זקוקה רק לשקשוך רגליים. זה מסע של חיים שלמים, בלעדיו, אבל כל כך איתו, כמו שהוא לימד אותי. תודה רבה.